404 עמוד 25, 404 עמוד 50 25, 404 עמוד 25. ואברהם של אחי יוסף יתחיל יותר מאוחר, כאשר יאמרו בינם לבין עצמם, אבל אשמים אנחנו. כאמור לאל, הצירוף אשם הוא כנגד ספירת היסוד, על פי חכמת הצירוף. א' בכתר, כלומר בדעת, שין בבינה, מם בחוכמה, שלמים, תפארת, עולה, נצח, חטאת, הוד, אשם, יסוד. בצירוף, שמה, הוא בהוד, לשון וידוי, והוא בסוד מה שנקרא אשם תלוי, על ספק אשמה. אז מדובר כאן בספק, ספק שווה המלאק, בספק יהודי. ויוצא מראש התיבות של שוב מחרון אפיך, שין מם אלף, שמות למד בית שווה תשובה. שוב מחרון אפיך, תשובה. 7:13. ישנם שיש הקורבנות השם כנגד המידות וכנגד וו צירופים של השורש אשם, כפי שהסדר אותם מורי ורבי שליטה. אשם גזלות, מם שין אלף, אשם אילות, שין אלף מם, אשם שבחה חרופה, אלף מם שין, אשם נזיר, מם אלף שין, אשם תלוי, שין מם אלף, אשם מצורע, אלף שין מם. בסוד, בסדר שלהם, כפי שזה במקור, זבחים נ"ד עמד ב', אשם מצורע בהוד, קודם לאשם תלוי, ביסוד, ושניהם קשורים לאורו של משיח, א' שאינם אורו של משיח בחינת מצורע. בפרק נ"ג בישעיהו, הפרק המפורסם שהנוצרים נתלים בו, שכלול אגב מ-666 אותיות. ישנו פסוק שמתייחס לעבד השם כאל קורבן אשם, והשם י"ק חפץ דקו החלי אם תשים אשם נפשו, ירא זרע יאריך ימים, צעיר שווה פרץ, וחפץ השם בידו יצלח. מדוע תשים בלשון נוכח? כלומר פה התורה פונה אל כל אחד מאיתנו כיחיד, שאם נתייחס לעבד השם כאל קורבן אשם שמיועד ליחיד, שכפרתו על פי כללי הכפרה של כיפורים, אז ירא זרע של עצמו בנו, יאריך ימים בתוכנו. כלומר, שאנו נזכה לאריכות ימים, שהרי לא זה לא קרה, כפי שגם מציון בפסוקים מצוין בפסוקים הקודמים. אז נראה שזו הבטחה לעתיד, כתנאי להתייחסותנו עליו בהתאם. מתוך הפסוק אשם נפשו שווה זרעך, חף סופית שווה אבן חן times 10 שווה 777, שנאמר ירא זרע שווה ולא ימות, וירא זרע יאריך ימים אשם, שמנחם בן עמיאל, בשמות המשיח, בספר זרובבל, מנחם בן עמיאל. וחפץ השם בידו בסוד עם משיח חפציבה.
10 times 4 וראו הערה 8 יצלח שווה 2 מיליון ולסכום לסיכום האשם הוא ויקרא י'דלד והאשם הוא שווה משיח האשם הוא לכהן קודש קודשים שווה יששכר חמור גרם ועל אותה דרך כפי שנאמר על המשיח ושפכתי על בית דוד ויהל יושב ירושלים רוח חן ותחנונים והביטו אליי את אשר דקרו וספדו עליו כמספד על היחיד והמר עליו כהמר על הבחור זכריה י"ב כתיקון על השנאת חינם וסימנתי ג' בחינות שונות של משיח עליי אליי נשמת משיח נ"ח בן, נשמת משיח בן יוסף שווה יצחק בן יוסף שווה יצחק כפי שמביא רשי בשם חזל המספד כאן הוא על מותו של משיח בן יוסף יושב ירושלים הפורץ שווה עשיו נציג של משיח בן יוסף בחינת עשיו בדמות אברהם אגב כנגדו משיח כהן וכן משיח כהן שווה בר קמצא בית דוד משיח על פי פשט בחינת יעקב בדמות יצחק ראו המשך על עולמות עקודים נקודים וברודים כנגד הנזכר לאל האבלות אבלות שווה גלות היא מרדכי התשובה האבלות היא מדרכי התשובה הידוע וסביר להניח שזו הייתה עיקר סיבת אבלו של יעקב היות והרו לו בהשכחה פרטית את הכתונת פסים שנתן ליוסף הכתונת בנך היא הווה קריאים לו אוקיי בראשית למד זיין אוקיי שווה קץ העשים את עצמו העשים את עצמו במה שקרה שהרי בגלל אהבה הרבה שנתן ליוסף יותר מאשר לאחיו הגדולים התעורה שנתם וקינתם אליו כנזכר לאל הקינה ליוסף יוסף שווה קינה 156 כי מנחת קינת הוא מנחת זיכרון מזכרת מזכרת אבון במדבר ה' קשורה אולי גם לקינה מסוג אחר אישה סוטה אישה סוטה שווה ישוע שמעוררת קינה שמוכים את שם השם עליה בסוד ימח צירוף של אחד מעין בית שמות הקדושים שמו נאמר עזה כמוות אהבה קשה כשול קנאה את שיר השירים כלומר שאהבה עזה מדי שמכינת תוהו של בעלי עליה עלולה להביא בסופו של דבר לקנאתו המגוזמת בדרך כלל שלא בצדק שהרי אם קנאתו מצדקת האישה מן הסתם תודה שתמעני ולא תגיע למעד היום המביש והמבזה של האישה הסוטה ואם אינה מודה יש בזאת משום מסירות נפש מחיית משיח מצידה להוכח את חפותה ולשבור פירותיה אין עניין אז עניין אחד קינה פחד לאבד את האהבה הוא תולדה של העניין האחר אהבה עזה ובמקרה של יוסף אהבתו היתרה של יעקב ליוסף ובמקרה של ישוע אהבתו היתרה של הקדוש ברוך הוא אליו
או ראה את הקנאה הלא טובה של אחיו בו. ואז מתרצים את הקנאה כקנאה ראויה, כאילו שיוסף הוא אישה סוטה שראויה לכל עונש. בסוד זה גם התורה מזהירה אותנו, וכך הוא משפט הבכורה. פטר רחם המתייחס גם לפטר חמור, כפי שיתבאר עינינו בהמשך בעזרת השם. וכן בכל עיר שווה בכור שווה פרד בהמה, בכל בכור בהמה חמור לבן, חמור לבן, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית אנו לא משפט הבכורה. דברים כ"א במספר סדרי 86, $2,000,000, כלל גדול בתורה, וצבעינו הראשי תיבות אהבה. ועל פי עניין הפי שניים נרחיב את הדיבור בפרק ג' בעזרת השם. ברוי לציין שרוב הבכורים המתים בעם ישראל לא הצליחו מי יודע מה להיות נשמתם מבחינתו, הוא שהרי יעקב עצמו לא היה בכור, ויש לכך השלכות על עדפתו של יוסף על פני ראובן ואת אפרים על פני מנשה. אך בסוד הקץ כבודם של שני אלה במקומו מונח שכן על פי סדר דגלים, ראובן קשור לחודש תמוז ולאות ח' על פי ספר יצירה ולחוש הראיה. תיקון הראיה, ראית הטוב בזולת. ההפך אצל העוף הטמא נקרא ראה, ראה, שמוזכרת גם בפרשת ראה. חז"ל אומרים שמבבל יכול לראות נבלה שנמצאת בארץ ישראל. ראו בן שווה בן זקונים, 259, ראובן, בן זקונים, כלומר שצריך לראות בכל יהודי בן זקונים של הקדוש ברוך הוא. גם בבן הראשון ראובן, גם בבן האחרון בנימין, ביחד ראובן פלוס בן עוני שווה $2,000,000. ראובן פלוס בן ימין שווה ונוח מצא חן בעיני השם. אגב, ראובן שווה בן אור בסוד יום הראשון.